שלום חבר'ה, כאן נראה לכם את GTA V, המשימה הכי קשה ב-GTA V. שלום, זה הצלם, אני הצלם, זה השחקן. לא שמעתי שהוא מטומטם. ומתנו, איזה כיף. איך אומרים סטילביק? סטיקי באם. חכו דקה חבר'ה, חכו ימני. חכו, הילד המני כזה עושה משהו רע. לא יודע מה. איזה? הוא טוב? תסתכלו חבר'ה. הוא טוב נועם? תבדוק אותו. אתה בודק? סליחה חבר'ה שאני מזיז את המצלמה, פשוט החבר שלי הביא לי טלפון מטומטם. נזרוק. וכפי שאתם רואים יש לנו את טרוור המטומטם. מה זה? היום ראינו אותו 3 פעמים מחרבן בחוץ. לא צוחק איתכם. זום. שים את הסנייפר. לא צריך. דקה, בא לראות. זה לא איתו בכלל. אז תחליף איתו. מתלהבים. וכפי שאתם יודעים, אומרים לך להחליף שמטומטם. נזרוק. תראה את הסנייפר גם. תשים, בא לראות. כזה? אבל תראה איזה משופר הוא. וואו. בוא נהיה עם השוטגן הקטן. סוס! תסתכלו את העד בשבילי. והמטומטם הזה נפסל כרגיל. והוא אומר לי סתום כבר אם אתה רוצה שזה יהיה סרטון טוב. וזה נועם המטומטם ואני אומר את זה לאמא שלו. ואני אומר את זה גם לאמא שלו. תסתכלו איזה גרוע הוא. כפי שאתם רואים אנחנו בסרטון הבא נלמד אתכם איך לעשות מודים. והמטומטם הזה לא יודע כאילו לא. אתם רואים טוב?